הערב, הצבעה בקריאה ראשונה על חוק התאגיד. אנחנו עם יושבת ראש האופוזיציה, חברת הכנסת מרב מיכאלי. שלום לך. שלום אורית. האופוזיציה מחרימה את ההצבעה על חוק התאגיד הערב. ויתרתם על הקרב הפרלמנטרי? לא, ממש לא. א', אנחנו מחרימות רק את הקריאה הראשונה. אנחנו נהיה חד משמעית בכל דיוני הוועדה, ואנחנו נהיה בקריאה השנייה ושלישית, ואנחנו, כמו שאת יודעת, פניתי גם ליועץ המשפטי לממשלה, בבקשה שהוא ידחה בכלל את הדיון מהיום, משום שלפי הדרישות שלו, ולפי מה שהמדינה הבטיחה לבגץ, החוק בכלל לא היה מונח בעצם לעיון הציבור, דבר שהממשלה מחויבת לספק. ככה שממש לא ויתרנו על המאבק הפרלמנטרי. אבל הדיון הספציפי, הערב, יום חמישי, 19:00, שעה שבאמת שמורה למקרה חירום שטפו טפו, לשמחתנו לא קורים כרגע, 3 ימים לפני שהכנסת מתכנסת לכנס הקיץ שלה, אנחנו לא נהיה חלק מהפרסה הזאת. לצערי, הפנייה שלנו ליושב ראש הכנסת, שבה ביקשנו באמת לשמור על כבודה של הכנסת, על מעמדה, על ההתנהלות התקינה הראויה, לא נענתה, זאת אומרת, נענתה בשלילה. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אורית. הסיבה שהכנסת מתכנסת היום 19:00 היא משום שהם רוצים לעשות מראית עין, כאילו יש מספיק זמן לדון בחוק הזה. אבל בינך לביני, מחר ומחרתיים שבת, אלא אם כן נתניהו רוצה לפוצץ את הממשלה הזאת, ושאולי הכנסת תעבוד גם בשבת על החוק הזה, שהוא כל כך חשוב לו. אז אין פה באמת יותר ימים לעבודה על החוק הזה. יש פה עבודה בעיניים, ישראבלוף, עוד אחד מהשקרים של נתניהו והקואליציה הזאת לציבור בכלל, ובעניין הזה הספציפי בפרט. אבל בכל מקרה אין לאופוזיציה יכולת להביס את הממשלה או להביס את הקואליציה בהצבעה בכנסת, כי יש לקואליציה רוב. אז מה את אומרת לי? אני מתה על השאלות האלה, אז סליחה, זה לא את, כן? אבל את אומרת לי, אז מה, ויתרתם על המאבק הפרלמנטרי? ואז את אומרת לי, אבל בכל מקרה אין לכם רוב. נכון, אין לנו רוב, והם משתמשים ברוב שלהם בצורה דורסנית, לא תקינה ולא דמוקרטית, כי הם מכריחים פשוט, פשוט מכריחים כל אחת ואחד מחברות וחברי הכנסת להצביע לפי מה שנתניהו רוצה, לא משנה מה דעתם על זה בכלל. אז אנחנו ננהל את הקרב שלנו עכשיו בתוך הוועדה, אנחנו נעשה כמיטב יכולתנו להשפיע על התוכן של החוק במקסימום. גם עכשיו המאבק שלנו בפנייה ליועץ המשפטי לממשלה ובניסיון באמת לנהל את הדיון על החוק כמו שצריך, הוא חלק מהמאבק שלנו. ואנחנו נעשה גם את מה שאנחנו יכולות ויכולים להשיג, אבל בעיקר נעשה את התפקיד שלנו, שזה כל הזמן להגיד לציבור את האמת. פניתם ליועץ המשפטי לממשלה, אבל מה אמר לכם יושב ראש הכנסת? הוא למעשה זה שאמור לשמור על כללי המשחק ההוגנים בכנסת. אמר לנו את התשובה הבלתי סבירה, כינוס פגרה הוא עניין שבשגרה. עכשיו, הכנסת בפגרה הקצרה הזאת של פסח התכנסה כבר 3 פעמים, ואנחנו הגענו לכל 3 הדיונים שהיו. אבל להגיד שלכנס את הכנסת ביום חמישי 19:00, 3 ימים לפני שמתכנס כנס הקיץ, אי אפשר להגיד על זה בשום אופן שזה עניין שבשגרה. את יודעת, גדעון אלון, כתב של ישראל היום, לא תגידי גוף תקשורת עוין לנתניהו, גדעון אלון אמר לי, 25 שנה אני מסקר את הכנסת, מעולם לא היה דבר כזה. כן, האמת שזה באמת מהלך יוצא דופן. איך אתם נערכים לקראת כנס הקיץ, או שמה תהיו עסוקים בעיקר בבחירות הפנימיות בתוך מפלגת העבודה? לא, חלילה. ממש אין בזה כדי חלילה למנוע ממתנו לעשות את העבודה שלנו בכנסת. אנחנו כרגיל, תראי, חברי המחנה הציוני, חברות וחברי מפלגת העבודה והמחנה הציוני, מקדמות את החקיקה הכי חברתית בכנסת. כל אחת ואחד עם באמת נושאים הכל כך חשובים שהיא מקדמת. והסיעה כסיעה תמשיך להוביל את האופוזיציה הזאת. לשמחתי, בתוך הכנסת יש בינינו שיתוף פעולה מצוין, ונעשה את המקסימום. כן, הזכרנו את הבחירות מפלגת העבודה, כבר החלטת במי תתמכי לראשות המפלגה. יש 8-9 מועמדים? 8 מועמדים, ומועמדת אחת מאוד מאוד מצוינות ומצוינים כולם. אני, כיושבת ראש הסיעה, שצריכה להחזיק את הסיעה הזאת ביחד, שומרת על עמדתי הממלכתית בשלב זה. גיבשת לעצמך כבר עמדה? כמו שאמרתי, שומרת על עמדתי הממלכתית בשלב זה. ובאשר להסתדרות?
בהסתדרות מקום חשוב מאוד, אנחנו מאמינות ומאמינים בעבודה מאורגנת, את יודעת, זה אחד הבסיסים הכי חשובים, ובמפלגת העבודה, העבודה למען זכויות עובדות ועובדים היא אחד הדברים המרכזיים שאנחנו עובדות ועובדים בהם. ומי יגן על זכויות ומעמד העובדים טוב יותר, שלי יחימוביץ' או אבי ניסנקורן? מתי הבחירות להסתדרות? בעוד 10 ימים בערך. אז נדע. הבנתי, את לא מצהירה? במי את תומכת? לא, אני באתי תמיכה, באבי ניסנקורן, אין בכלל, אין פה, זה לא סוד, אני באתי תמיכה באבי ניסנקורן, הוא יושב ראש הסתדרות מצוין, ואני מקווה שהוא ימשיך לעשות את עבודתו גם בהמשך. חברת הכנסת מרב מיכאלי, תודה רבה לך. תודה לך, אורית.